מה שאני מציע לך זה אבא זה להכיר במציאות. אם תכירי במציאות תוכלי להתמודד איתה. המציאות היא שיש לנו עליו חסרת אחריות. אבל את רוצה לשנות את המזרח התיכון בהבל פה. רצית מזרח תיכון חדש? קיבלת אותו. זה האסלאם הרדיקלי, שנמצא בכל עבר. זה כל שטח שאתה מפנה, אתה מקבל אסלאם רדיקלי. ואת רוצה להמשיך לפנות. כשאת מדברת על יוזמה מדינית, את רק מדברת על זה. על עוד פינוי, עוד שטח לאסלאם הקיצוני, עוד מנהרות, עוד טילים. ובכן, אני גורס אחרת. ביחס לחמאס, הגרסתי אחרת ופעלנו אחרת. האם פתרתי את בעיית החמאס? בלי כיבוש מוחלט. אתה לא פותר את הבעיה, וגם אם תכבוש, יש לזה מחירים. האם אנחנו דנים באפשרויות הללו? התשובה היא, כן. האם נפעיל אותם? יש לנו כמה אלטרנטיבות. אבל אין לי אפשרות לטהר את המזרח התיכון סביבי מהאידיאולוגיות הרצחניות הללו, כשם שאי אפשר לטהר, לצערי, את סוריה או את עיראק מהאידיאולוגיה הרצחנית של דאעש, ואין לנו אפשרות כרגע לגרום, לצערי, לשינוי באידיאולוגיה האובססיבית של איראן, גם לגבי האימפריה האיראנית וגם לגבי ביטול קיומה של מדינת ישראל. לכן, בהיעדר יכולת כזאת, אני צריך לבנות את היכולת שלי להדוף אותם, להרתיע אותם, או להכריע את המערכה במקרה שהיא נכפית עלינו. זו האסטרטגיה שלנו. זה מה שאני עושה פה. 20 שנה אני בונה, כמיטב יכולתי, את כלכלת ישראל, כדי שהיא תיתן לנו כלכלה צומחת, חופשית, טכנולוגית, עם תנאים נורמליים ליזמים, כדי שייתנו לנו את הבסיס הכלכלי לפתח את היכולת ההגנתית וההתקפית להגן על המדינה. בלי הבסיס הכלכלי, אין לנו בסיס ביטחוני. ושני הדברים הללו יוצאים לנו פתאום, כיוון שאנחנו מעצמה טכנולוגית, כפי שאמר לי נשיא סין. הוא אמר לי, אתם מעצמה טכנולוגית עולמית. כן, הוא אמר לי, אנחנו 1.4 מיליארד, ואמרתי, אנחנו עברנו עכשיו 8 מיליון. הוא אמר לי, אבל אתם מעצמה טכנולוגית עולמית. אנחנו מעצמה טכנולוגית עולמית, כי אנחנו מעודדים יזמות ושוק חופשי. ובכן, שני הדברים הללו יצר כוח גדול מאוד כלכלי, טכנולוגי, וכוח גדול מאוד מודיעיני צבאי, כוח מאוד גדול. לא ברמה של המעצמות העל, אבל כוח גדול מאוד, הרבה, הרבה מעבר ליכולתנו, לכוחנו המספרי. ושני הדברים הללו היום מביאים לנו גם כוח שלישי, וזה כוח מדיני, עם בריתות, במשך 60 יום, תקופה של 60 יום, עכשיו. הייתי עם הנשיא טראמפ בוושינגטון, הייתי עם הנשיא פוטין בקרמלין, הייתי עם הנשיא שי בבייג'ין, ועוד מעט יגיע הנה ראש ממשלת הודו, מודי, ארבעה מנהיגים שבאים הנה, המעצמות. מתי היה דבר כזה בתולדות ישראל? זה נובע מהעוצמה שלנו. העוצמה הזאת, העוצמה הכלכלית, טכנולוגית, העוצמה הצבאית, מודיעינית והעוצמה המדינית, הן הערובה שלנו לטפל באסלאם הרדיקלי סביבנו. הן גם הערובה, זהבה גלאון, להשיג שלום. משום ששלום יעשו עם החזק, אף אחד לא יעשה שלום עם החלש.